שלום לכולם, אנחנו בעוד פרק של ניתוח סרטים וסדרות בערוץ ריברס בריינוושינג, וכעת ננתח את הסרט אבטאר משנת 2009. העלילה מתרחשת בשנת 2154 בירח פנדורה, עולם חוצני שופע צמחייה ויערות גשם, המלא בצורות חיים, חלקן מדהימות באופיין וחלקן קטלניות. הכוכב מאוכלס בגזע של פראים אצילים דמויי אנוש הנקרא נאבי, אשר חיים בהרמוניה עם הטבע ועל פי אמונתם מצייתים לישות בשם איווה, שהיא מקור כל החיים. בני האדם פולשים לכוכב זה כדי לחצוב מחצב מיוחד בשם נדיריום, ששוויו בסרט עומד על כ-$20 מיליון לקילוגרם אחד. לאחר שהמשא ומתן על חציבת הנדיריום נכשל, בני האדם עוברים לדרך אלימה ופותחים נגד הנאבי במלחמה, בעוד הנאבי מגייסים את כל כוחותיהם במטרה להגן על קיומם. בני האדם אשר אינם יכולים לנשום את האוויר בפנדורה, יצרו החלאה בין שני הגזעים בדמותו של האבטאר. ההחלאה זו פועלת בשליטה מרחוק של מוח האדם על גוף האבטאר, אשר דורשת חיבור DNA תואם. האדם מחובר למכשירים ונמצא במצב של שינה. כאן נכנס לתמונה ג'ק סאלי, גיבור הסרט, חייל בחיל הנחתים האמריקני לשעבר, שנפגע בקרב ונותר משותק מהמותניים ומטה. הוא נבחר להשתתף בפרויקט אבטאר במקום אחיו המדען שנרצח, וזאת בשל הדמיון הגנטי בין ג'ק לאחיו המאפשר לו להשתמש באבטאר. ג'ק מצטרף לפרויקט ומפקדו הקולונל קואטריץ' מבטיח לו שאם יספק מודיעין על הנאבי יקבל כסף לניתוח שיאפשר לו ללכת שוב. ג'ק מתחיל במסע בכוכב פנדורה, מתאהב במקום ובנערה מקומית בשם נייטירי, ובסופו של דבר מחליט להיות חלק מהתרבות המקומית ולזנוח את הממונים מעליו. ניתוח הסרט: שטיפת מוח תיאוסופית שתפקידה להביא אתכם לתפיסה פגנית קומוניסטית דרך רומנטיזציה של חיבור לטבע. בפתיחה אנו מקבלים את הצגת בני האדם כבורגנים קפיטליסטים, מונותאיסטים, הם נקראים אנשי השמיים, כובשים ותאבי בצע, אל מול הפגנים, אנשי האדמה, הקורבנות המסכנים שרק מגנים על הטריטוריה שלהם ומנסים לשרוד על פי חזונו של קרל מרקס. הסרט מקדם את הגישה התיאוסופית של עידן חדש והמשיח של הניו אייג' מייטריה, אשר מגיע בדמותו של ג'ייק שמצליח לחבר בין כל השבטים. כמו כן, הסרט מקדם תרבות חד גונית אוניברסלית ללא זהות דתית, מה שנקרא מולטי-קולטורליזם. העלילה מתרחשת בירח פנדורה. בואו לא נשכח את האישה הראשונה במיתולוגיה היוונית, פנדורה, אותה ברא זאוס, אישה שנשאה תיבה מלאה בצרות, תיבת פנדורה. כך מוצגים בני אדם שבאו לעשות צרות בפנדורה לאחר שכמעט החריבו את כדור הארץ. כבר בפתיחה אנו רואים את התקיפות האנגלו-סקסונית והרצון הקפיטליסטי לרדוף אחר כסף ומשאבי טבע בדמות הנדיריום. הצבא מגיע עם דחפורים כדי להרוס את הטבע ואף משמיד את המקום באמצעות כלי הנשק המתקדמים. הבוס שלהם אומר בתחילת הסרט, ניסינו לתת להם תרופות, חינוך, דרכים סלולות, אך הם אוהבים בוץ. אינדוס תודעה המציג את הכובש הלבן שבא לתרבט בכוח, בעוד מולו היצור שהוא חלק מהטבע ורק רוצה לחיות בטבע ולשמור עליו. ביקורת סמויה על האנגלו-סקסוני שבא לכבוש את אמריקה השבטית של האינדיאנים והפך אותה ליריד קפיטליסטי על חשבון הטבע. הצבא מוצג באור שלילי במטרה לסרס תוקפנות, לקדם פציפיזם, גישה אנטי מלחמתית ופירוק מנשק לטובת שלום עולמי בין כל יצורי הטבע. תהליך גלובליזציה במעטפת של שלום. כחלק מתעמולה קומוניסטית, הגוף שמגיע לשדוד את משאבי הטבע הוא חברה פרטית המוצגת כתאגיד, מילה שהפכה למילת גנאי בדרך לסרס ארגונים פרטיים בעלי רכוש וכסף רב. בני האדם יוצרים טכנולוגיה בדמות אבטאר שאליו מתחברת התודעה, טכנולוגיה שנוצרה על מנת לבצע בה שימוש לרעה ולשדוד משאבים. אך ג'ייק עובר תהליך הניחה על ידי אנשי שבט הנאבי, המוארים. אפילו נערך טקס סיום תהליך ההפיכה לגבר, בדומה לאגודת סתרים.
ג'ק לפני החניכה הוא המתכת בתצורתה הראשונית, בעוד נייטירי היא האלכימאית שמעבירה אותו את תהליך החניכה בדרך להפוך אותו לזהב, להביא אותו להערה. הוא מתחיל כנכה שלא מסוגל לעמוד על רגליו וחי בחברה קפיטליסטית וכובשת, מה שמסמל את שלב הניגרדו. השהייה בפנדורה ושושנות הים הלבנות מלבינות את ג'ק בשלב האלבדו ומנקות אותו מאשמה. תהליך החניכה שעבר מסמל את שלב הסיטריניטס, בו הוא רוכש מיומנויות שונות. אנו רואים את הטרנספורמציה בסוף הסרט, לידה מחדש, מות הגוף ותחיית הנשמה, כאשר התודעה מועברת מגוף אדם נכה אל גוף אבטר משודרג ללא פגמים. זאת בדומה לאדם הקפיטליסטי שהאל התנ"כי ברא אותו פגום ולכן הוא בעל תאוות, בעוד הוא תיקן את עצמו באמצעות תהליך חניכה והעבודה על הפנימיות שלו, מה שאפשר לאיווה, שהיא גרסת האלוהות של גאיה בסרט, לספק לו קביעות בגוף החדש, כזו שהביאה אותו לחיבור עם הטבע כאחד ולהשלים את שלב הרובדו, כולל החתונה האלכימית עם נייטירי, המיזוג בין הגופרית הזכרית והכספית הנגבית. אין לו כבר תאוות, הוא מחובר לטבע והוא לא בעל פגמים דמיורגיים של גופו הקודם, הוא כבר לא מונותאיסט וקפיטליסט, אלא נרפא ממחלת הקפיטליזם והפך לקומוניסט. הוא אפילו אמר לאיווה בצורה מניפולטיבית המקדמת פגניות וקומוניזם, תסתכלי על המקום ממנו באנו, אין שם ירוק, הם הרגו את האמא שלהם, הם יעשו את זה גם כאן. הכוונה כמובן לאמא האדמה. בסיום הסרט הקריין אומר, החוצנים שבו לעולמם הגוסס, רק מעטים בחרו להישאר. אם רק קומוניסטית באה האנושות חסרת תקנה וחוזרת לכוכב הקפיטליסטי שלה שהיא הרסה באמצעות אותו קפיטליזם, במקום להישאר באוטופיה הקומוניסטית. האקט של החלפת הגוף כדי לטעום מהאלוהות הקומוניסטית הוא בעצם מניפולציה שמציגה לנו ויתור על האדם שלא יכול להירפא ממחלת התאוותנות הקפיטליסטית שירש מבוראו. בדומה להרברט מרקוזה שאומר לנו בסיום ספרו האדם החד-ממדי, שהוא התייאש מאיתנו וכבר לא מגיע לנו לקבל עוד דברי חוכמה מתבונתו. הנאבי הם אנשי העולם השלישי, דמויות אבטר בטבע כחול שדומים לאלילים מדת ההינדואיזם, אלו שלמרות הכיבוש המערבי והקדמה הטכנולוגית עדיין נשארים מחוברים לטבע ונאמנים למקור. אנשי הנאבי הם הפרא האציל שעדיין לא הושחת על ידי החברה הבורגנית עירונית. הם נקראים כך בשל המילה העברית נביא. שימו לב שבתחילת הסרט שבט הנאבי ביצע טקס שנראה כמו טקס היואסקה. משמע הנבואה היא צריכת סם כזה או אחר, היא משהו סובייקטיבי. האם שבט הנאבי הם שומרי הסף של עץ החיים? איווה היא האלה לה סוגדים אנשי פנדורה, היא תודעה קולקטיבית המחוברת לעץ הנשמות, שמכיל בתוכו את כל הזיכרונות של כל היצורים החיים. ממש ספרייה אקשית בנוסח התיאוסופי, או מחשב המכיל את זיכרונות האנושות בנוסח הטכנוקרטי. בעץ הקולות שומעים קולות של נשמות שחיות בתוך איווה. שימו לב שהמילה איווה דומה לשם האל התנ"כי, שבאנגלית נקרא יאווה, על מנת להדגיש שהיא האלה המרכזית, אלילות נגבית המקדמת אקו-פמיניזם. שושנות הים הלבנות, זירי העץ הקדוש שמרחפות באוויר ומגיעות מאיווה, מייצגות את הבינה המלאכותית המנתחת תודעה של כל יצור ומעבירה את המידע לאיווה, או לענן. שימו לב שבני האדם נקראים אנשי השמיים, משום שהם באים מהאוויר באמצעות כלי טייס, בעוד אנשי הנאבי נקראים אנשי האדמה, משום שהם חיים על הקרקע בטבע, ואין להם כלי טייס כמו לבני האדם. זה מוצג בצורה מניפולטיבית, משום שהכוונה האמיתית לאנשי השמיים היא מונותאיסטים, בעוד אנשי האדמה הם הפגנים המחוברים לטבע, חלק מאמא האדמה. כאשר אמא של נייטירי אומרת לג'ייק, תלמד טוב ואנחנו נראה אם השיגעון שלך ניתן לריפוי, הכוונה היא חניכה שתעביר אותו ממונותאיזם לפגניזם, או כמובן מקפיטליזם לקומוניזם. נייטירי תיארה לג'ייק את איווה כרשת של אנרגיה שזורמת דרך כל היצורים החיים, בה כל האנרגיה מושאלת ויום אחד צריך להחזיר אותה חזרה. זוהי גישה פגנית
בה כולנו חלק מגאיה, שהיא האורגניזם היחיד. ישנה הגישה הרמטית, בה כל אחד יכול להיות חלק מהאלוהות, אם ינצל את הפוטנציאל הגלום בו, כמו שג'ייק עשה. ג'ייק כל כך רוחני, עד כדי כך שוויתר על ניתוח ברגליו, והלך עם ההרגשה הפנימית, רמז לבחירה ברוח על פני הגוף. ניתן לראות שבכניסה של ג'ייק לגוף האבטרי בפעם הראשונה, דוקטור גרייס אוגוסטין מספקת לו פרי לאכילה, ממש סיפור הבריאה והאכילה מעץ הדעת. בגרסה הנוצרית של אוגוסטינוס, הכתם הרוחני תמיד יישאר בשל אכילת האדם מעץ הדעת. האדם אינו יכול להציל את עצמו וזקוק לחסד האלוהי שנקרא גרייס. שימו לב שהדוקטרינה של אוגוסטינוס והחסד האלוהי שנקרא גרייס הוא בדיוק שמה של מספקת הגנוסיס. גרייס אוגוסטין. גרייס היא הגרסה ההפוכה מאוגוסטינוס. היא מדענית ולא אשת דת, והיא בעד האכילה מעץ הדעת. היא מספקת לג'ייק את הניצוץ האלוהי שיאפשר לו לתקן את עצמו בהיפוך מהדוקטרינה הנוצרית של אוגוסטינוס. אקט זה מאפשר לג'ייק להגיע חזרה אל גן העדן של פנדורה, גן העדן הפגני קומוניסטי, ובכך להשלים את הגאולה. במלחמה האחרונה, כל יצורי הטבע, כולל החיות שאוכלות אחת את השנייה, מתאחדים כנגד הקפיטליסט המערבי הכובש. זהו הטבע המאוחד לטובת שמירה על האורגניזם היחידי שקיים, שכולם אמורים לעבוד עבורו, כי הם חלק ממנו, עם האדמה. למען המטרה הנעלית, כולם מוותרים על הזהות שלהם ומתחברים יחד למשהו גדול מהם. זהו מסר סמוי ומניפולטיבי למחיקת זהויות וקידום התפיסה ההומניסטית שכולנו בני אדם. לכן עליכם לוותר על הדת או על כל זהות שיוצרת הפרדה. אם החיות השונות יתאחדו, אתם בני אדם לא תתאחדו? האיחוד בין ג'ק לנייטירי, שני יצורים שונים, מקדם באופן סמוי את האיחוד בין תרבויות שונות ומיזוג עם מהגרים. המקומי שמתמזג עם המהגר. במקרה הזה היא המקומית והוא המהגר. הגישה הניו-אייג'ית, התיאוסופית, נראתה בסרט בעת המלחמה, כאשר מפקד הצבא שאל את ג'ייק, איך ההרגשה לבגוד בגזע שלך? אתה חושב שאתה אחד מהם? יש כאן מעבר מוויכוח בנוגע לדתות אל מלחמת גזעים. זה בדיוק המקום אליו התיאוסופיה ניסתה למשוך את האנושות. כך עשו גם הנאצים. גזעים לפי דירוג שיצרה אלנה בלבצקי. ראינו גם את הסצנה בה ג'ייק משתלט על טורוק, הצל האחרון, והופך לטורוק מקטו. המשיח שמאחד את השבטים לפי אגדת השבט, המייטריה של הניו אייג'. בסיום המלחמה נאמר, עידן הצער הגדול הגיע לקיצו, לא היה עוד צורך בטורוק מקטו, משמע המשיח עשה את עבודתו, עברנו מהעידן הישן לעידן החדש, לניו אייג'. והנה לכם חברים, עוד סרט תעמולה שמאלני המקדם קומוניזם, פמיניזם, מחיקת זהויות ומיזוגן אל תרבות אחת, חד גונית, אג'נדות ירוקות ושאר הירקות. עד כאן חברים, נשתמע בפרק הבא.